פיזם אמריקאי, תחנת דלק ביקשה להעלות חיוך על פניהם של המתדלקים כשהציעה הנחה של $5 לכל מי שירקוד ריקוד מטופש, כך הם קראו לזה, תוך כדי הליכה. עם זאת, יש להם תנאי, הריקוד צריך לבדר את הצוות, ואם מישהו עשה את זה בצורה טובה במיוחד, הם מוכנים להגדיל את הפרס ל$10 של דלק חינם. הנה בואו תראו. פיזם אמריקאי, תחנת דלק ביקשה להעלות חיוך על פניהם של המתדלקים כשהציעה הנחה של $5 לכל מי שירקוד ריקוד מטופש, כך הם קראו לזה, תוך כדי הליכה. עם זאת, יש להם תנאי, הריקוד צריך לבדר את הצוות, ואם מישהו עשה את זה בצורה טובה במיוחד, הם מוכנים להגדיל את הפרס ל$10 של דלק חינם. הנה בואו תראו.